שואל, על כל מצווה ומצווה אנחנו מברכים. שואל הרשב"א, מדוע לא מברכים על מצוות הצדקה? הרי נותנים צדקה וזה מצווה, לתת צדקה. למה מצוות הצדקה לא מברכים? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר כדי שלא מצווה וציוונו ליתן צדקה ולתת צדקה. למה לא מברכים על צדקה כמו תפילין, כמו לולב, כמו סוכה, שכל מצווה שאדם עושה מברך עליה? מתרץ הרשב"א, כי מצוות הצדקה היא לא מצווה שתלויה בי, היא תלויה בזולתי. אני נותן צדקה למי שצריך. ומה יקרה אם אני אברך, ואני אתן לו את הצדקה וגיד לי, תשמע, זה לא בשבילי, אני לא רוצה לקבל את זה. או מבחמת שהסכום הוא פעוט בשבילו והוא לא מוכן לקבל כזה סכום, או בגלל שהוא מתבייש לקבל, מכל סיבה שלו, הוא לא הסכים לקבל. ואז מה עשיתי? ברכה לבטלה. אלא מה תגיד? תיתן לו את הצדקה, אחרי שקיבל תברך. כל המצוות מברך עליהם, עובר לעשייתן. לכן לא תקנו ברכה על מצוות צדקה. נשאלת השאלה, משלוח מנות, איש לרעהו. לא מברכים על איזה ברכה מסוימת. אשר כדי שלא מסתה וציון לשלוח מנות איש לרעהו. למה לא מברכים? הרי זה מצווה. כמו שמברכים על נרות חנוכה. אלא מה תאמר? שגם פה, שמה הוא יסרב לקבל את המשלוח מנות. אני שולח מנות לחברי, ואולי חברי לא יסכים לקבל, ואז תהיה ברכה לבטלה. לא, פה אי אפשר לומר זאת. כי להלכה נפסק, אם שלחתי משלוח מנות לחברי, וחברי לא הסכים לקבל, אני יצאתי ידי חובה. גם אם הוא לא הסכים לקבל, יצאתי ידי חובה. למה? כי מה המטרה היא במשלוח מנות? להראות הערכה וחביבות לחברי. שהרי מה אמר המן? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. כן? אז מה המטרה של המשלוח מנות? להראות הערכה וחביבות, חיבור. עצם ששלח, אמצע זה ששלחתי את המשלוח מנות, הראיתי הערכה וחביבות לשכן שלי, לידיד שלי. זה שהוא לא הסכים לקבל, אבל הוא כבר ראה שאני מראה לו את קרבתי אליו. לכן להלכה, משלוח מנות, זה לא דין אם הוא קיבל או לא קיבל. גם אם הוא סירב לקבל, אבל שלחתי לו, יצאתי את החובה. אז נשאלת שאלה, לפי הרשב"א, מדוע לא מברכים על משלוח מנות? ברכה, כמו כל המצוות. ובכן, התשובה על כך, ישנו שו"ת בנימין זאב, שהוא כותב שם כך, מה זה המהות הברכה אשר קידשנו במצוותיו וציוונו? מה פירוש אשר קידשנו? זה לא שקיבלנו איזו קדושה מיוחדת בזמן שאנחנו קיימים מצוות, אלא אשר קידשנו, אשר הבדילנו במצוותיו. הקדוש ברוך הוא הבדיל אותנו מאומות העולם על ידי קיום המצווה. למשל, אני מניח תפילין. אומות העולם לא מניחים תפילין. אני מברך שקדשנו מצוותיו. הבדיל אותי מאומות העולם. אני מברך על ציצית. שקדשנו מצוותיו וציוונו. הבדיל אותי מאומות העולם. לולב, סוכה, וכן זה הדרך. שייך שם ברכה. אבל צדקה לא שייך לברך הזה אשר קדשנו מצוותיו וציוונו. כי אני לא מובדל מאומות העולם בצדקה. גם אומות העולם נותנים צדקה. לאנשים שלהם, אבל נותנים צדקה. אמריקה נותנת צדקה להרבה עמים בעולם. אז אתה לא מובדל במצוות הצדקה. לכן אתה לא יכול לברך אשר קדשנו מצוותיו. לפי זה, מיושב העניין גם עם משלוחי מנות. גם עם משלוחי מנות איש לרעהו, זה לא דבר ספציפי המייחד את עם ישראל דווקא. גם אצל אומות העולם זה קיים. כיוון שכל העניינים האלה שבין אדם לחברו, זה קיים אצלם. לכן אין לברך אשר קדשנו מלשון הבדילנו מאומות העולם. כך מתרץ הרשב"א, מתרץ בנימין זאב, את שאלת הרשב"א, ממלא גם עניין זה שמשלוח מנות מיושב. לכן לא מברכים, כיוון שאין פה הבדלה מיוחדת בעניין זה של משלוחי מנות. אבל עיקר הרעיון של משלוחי מנות שלמדנו עכשיו, שיוצאים ידי חובה גם אם הוא לא מקבל. כי עיקר המטרה במשלוחי מנות זה להראות ידידות, אהבה וחיבה. אלה מהות המצוות של יום פורים. הפורים מתנות לאביונים ומשלוחי מנות, זה הפך מחשבת המן. המן אמר, ישנו עם אחד, מפוזר ומפורד, אנחנו עושים הפוך. לך כנוס את כל היהודים, חבר את כל היהודים, תקשור אותם אחד לזולתו, נעשה מעשים שירבו אהבת חינם. מתנות לאביונים ומשלוחי מנות איש לרעהו, ככה נהיה מחוברים אחד לזולתו, וזה יביא את השלמות, ההפך ממחשבת המן.